מלחמת מצווה, במקרה הזה בעזה, על פי עיקר הדין, לא תחי פה לשמה. הסברה בזה מאוד ברורה. לא תהרוג אותם, הם יהרגו אותך. המפגלים של היום הם הילדים של המבצע הקודם שישאר אותם בבאים. והאנשים בעצם אלה שיוצרות את המפגלים. ישר. מה שאומר שההגדרה הזו שלא תחייב כל נשמה היא מאוד מאורת הסברה. זה או אתה או כן. בעצם הלא תחייב כל נשמה הוא מבוסס בלימודי הפסיקים על הבעל עובדך שלא בו. והבעל עובדך כאן במימד הרחב לא רק האיש בין ה-18, 16, 20, 30 שמרים עליך הנשק, אלא גם הדור העתיד, וגם מי שמייצר את דור העתיד, כי באמת אין הבדל. אם אתה נלחם רק נגד הנמרים של החוש שעוקסות לך ואתה לא מכה את המלכה שנגילה בסין,